היה חשוב לי ללמוד במקום שנותן לי את התנאים שמאפשרים לי להצליח. באילת אפשר לשלב עבודה בתחום בנוסף ללימודים ולצאת לא רק עם תואר אלא גם עם ניסיון. מאז ומתמיד ידעתי שאני רוצה לעבוד עם אנשים, לעזור להשפיע עליהם. תואר ראשון בפסיכולוגיה נותן לך את הכלים, את קרש הקפיצה לתוך העולם הזה. הכיתות הקטנות שמאפשרות לכל מרצה להכיר אותי באופן אישי ולא להיבלע בין המון סטודנטים אחרים. בחרתי ללמוד עבודה סוציאלית בעיקר בגלל סבתא שלי, והבנתי כמה כוח יש בזה להקשיב לאחר. המרחק מהמרכז, מהפקקים ומהלחץ, מאפשר להתרכז בלימודים ובחוויה המיוחדת שיש באילת. בנוסף ללימודים, תמיד יש לי את הזמן לעשות את מה שאני אוהב.